הייתי עכשיו בשתי מקומות לפניכם. הייתי בראשון לציון ואולם בראשיתה. כנס נגד הפלות. לפני זה הייתי באור עקיבא, בסוכת אבלים, שנפטר סבא, אבא, של אחד הבחורים שאני מאוד אוהב. משה בן תורה, זה סבא שלו נפטר. דיברתי שם על כיבוד הורים. בא לי אבא, אומר לי, למה לא אמרתם לי שזה על כיבוד הורים? למה? אמרתי לו, למה אבא? אם כך הייתי יודע, הייתי מביא את הילדים שלי שישמעו את זה. למה, למה, למה הייתי מביא את הבנים שלי שישמעו את זה? תחיל לבכות! אמרתי לו, מה שדרשתי פה, יש לי את זה בשלוש שיעורים ביוטיוב. תדאג להביא לו משה, תדאג להביא לבנים שלו את השיעור הזה. מה יגרום לי לכבד את אבא שלי? לנשק לאבא שלי את היד, לא לפגוע בו, לעשות לו כבוד. תורה. איזה תורה? לא תורה של אתה לומד צדיק, אבא שלך מחלל שבת כופר. זוז, אבא, לא אוכל מהידיים שלך, אבא, אל תמזוג ביין, אתה כופר, אבא, אתה כופר, אבא, אתה כופר. אבא, אתה קליפה, אבא, באמא שלי אתה קליפה, אבא, אתה קליפה, אני אומר, אבא, אבא, אני אומר לך, אתה קליפה! הלכה השבת. זה לא תורה. זה הרב שלו קליפה כמו. מה זה מוסר? אבא זה אבא. אבא זה שותף של אלוקים. גם אם אתה רוצה להגיד, יש דרך, ולפעמים גם אסור. יש צורה. אבא זה אבא. יותר מכל רב תמה שלך. תביא את משה רבנו. הוא עדיין לא השותף שלך. קידוש עם למד א', אבא, אמא ואלוקים, שלושה שותפים שלך. איפה מלמדים את זה? חיים גליל. אצל חולדה? בפקולטה? במכללת פרס? איפה מלמדים את זה? באורט? זה מלמדים את זה בבית כנסת עם שיעורי מוסר של עוד רב שבא ודורש את מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו.